חמש אישר הנאשם למעשה את העובדות שיוחסו לו בכל הנוגע לנסיעתו לכיכר. ומותר להניח שזה האחרון לא התכוון לפגוע בו, הואיל והאש כוונה לראש הממשלה. נהלה הגנתו של הנאשם בדרך לא דרך, ובלבנו ניכר חשש שאם לא ייבדק גם... זה נעשה בצורה הגיונית ובהתאם להשקפת עולמו, ללא כל סימן לקיומה של מחלת נפש. 300א(2) של חוק העונשין, התשל"ז 1977, בעבירה של פציעה בנסיבות מחמירות על פי סעיפים 334 בשילוב עם סעיף 335 של החוק, ניתן היום ז' בניסן תשנ"ו, ה-27 לשלישי 96. תוהי לשבת.